לגמרי, וגם בחשבון, נו, רואים ממי לקחה את השכל. מצחיק אתה. שלום, אתם מוזמנים להיכנס. שלום. שלום לכם. אני חן, ואני המחנכת החדשה של ג' 4. יואו, שמענו כל כך הרבה דברים טובים עלייך, ובנוח גם משהו קטן וסמלי להביע את הערכה שלנו. תודה. חמודים, אני שמחה שבאתם יחד. מאוד חשוב לי לעדכן אתכם במה שקורה פה בסמסטר האחרון. כן, היה מאוד חשוב לנו לבוא לשנינו, כי מאוד רצינו לשמוע על ההתקדמות שלה בשפה ובחשבון. כן, השקענו באמת המון עם הבת שלנו. ישבנו איתה מלא. אני שמחה שאתם חושבים שאתם מעורבים, אבל אני חושבת שאתם צריכים להיות מעורבים יותר, כי רמת המעורבות שלכם ממש לוקה בחסר. ההתנהגות של הבת שלכם בסמסטר האחרון, בעיקר, היא מתחת לכל ביקורת, ואין שום דרך נחמדה, חמודה, יפה, מתוקה, מעודנת להגיד את הדברים. מה? אנחנו חשבנו שנוכל לטפל בזה כאן, אבל אחרי מה שקרה עם המנהלת, היא העיפה כיסא על המנהלת! אני לא מאמינה. זה חצה את הגבולות. זה פשוט חצה את הגבולות. זה מתחת לכל ביקורת. זה פשוט היה מזעזע. אני לא מאמינה. זה היה השבוע. שבשבוע שעבר, היא בעטה כדור לילד בראש! לא, זה אנשים. טוב, לפחות יודעת לכוון. יונתן, באמת. אוי, נו, באמת. זה ממש לא מצחיק. ממש לא. לא את הילד ולא את ההורים. וגם לא אותי. הילדה שלכם חסרת גבולות, היא מתחצפת למורים, היא מתנהגת מתחת לכל ביקורת כלפי הילדים, ואני רוצה שנעבור לגיליון עכשיו. איי, סליחה, יש לי עיניים בגב! אוקיי! יופי. אז ככה. היא מפטפטת בכיתה. איש מירה על ניקיון בסדר. מתחצפת למורים כבר אמרנו? אז בבקשה. מציקה לחברים. מציקה? מציקה? מרביצה, מציקה, מכאיבה, פשוט מתחת לכל ביקורת. היא לא מכינה שיעורי בית. יש דבר כזה, שיעורי בית. לא, לא מכינה. זה המלצה. לא חוזרת לכיתה בזמן. הצלצול הוא בשבילי! לא בא עם תלבושת בית ספר, זה כאילו המלצה. אתם שמעתם שיש דבר כזה תלבושת בית ספר? תלבושת בית ספר. כן, אז יש. והציונים על הפנים. אני בשוק שהיא מדברת לך על הבת המתוקה שלנו. מתוקה? מתוקה? זה את אומרת כי את לא ראית איזה ביס היא נתנה לילד בכיתה וו. מה? איך לא ידענו מזה לפני? אמרתם שאתם מעורבים, נכון? אז אנחנו מבקשים שתהיו מעורבים יותר. שלחנו לכם הודעות ומיילים על גבי מיילים ואתם פשוט לא עונים. בדיוק כמו הבת שלכם, פשוט. אז אנחנו מתנצלים, אבל עירבנו גם את היועצת. נו, ומה היא אומרת? אז תשמעו, עם כל הצער שבדבר והכאב, היא מאוד ממליצה שהילדה שלכם תעבור לבית ספר אחר שמותאם להתנהגות שלה. מה? מה? בית הספר שלנו לא מתאים לבת שלכם. לבית הספר שלנו יש גבולות ברורים! אפס סובלנות לאלימות! אני ידעתי, היא לקחה את זה מהצד שלך, זה ברור! מה הקשר אליי? מה, אני אשם עכשיו? נו, אתה זה שהיית מושך את האחים שלו, עכשיו הכל מתחבר לי. נו, בגיל שנתיים, מה, גדלתי מאז, לא? לא יותר מדי. נו, ואת רוצה שאני אספר מה שאת עשית לאח שלך בגיל 12? ג'ונתן, לא מדברים על זה. ומה עם המדודה שלך שיוצאת לטעם עם הפטיש? ג'ונתן, קודם כל זה היה פטיש של שניצלים. דבר שני, הייתה עם זכוכית, תחזרו לעצם בחזרה. ומה עם הילד שאתה שברת לו את האף? נו, זה היה במשחק כדורגל, זה לא בכוונה. סליחה, אני מבקשת שתירגעו. אני לא חושבת שאם בכוונה או לא בכוונה זה היה משנה לילד או להוריו, באמת. אני פשוט לא מאמין שהשמי הקטנה שלנו עושה את הדברים האלה. מה אמרת? איך קוראים לבת שלך? מיה. מיה ליופריו? חשבתי שאתם ההורים של מאיה הרשקוביץ. רגע, אני אביא את הגילן של מיש. אוי, מיוש כזאת מתוקה, יאו. היא נהדרת, מיה מהממת. היא באמת השתפרה בשפה וחשבון. לא רק שהיא השתפרה בשפה וחשבון, היא גם
מצוינים, כל החברים מתים עליה, היא תורנית ומקפידה על סדר וניקיון, ותלבושת בית ספר, הורסת, הורסת, פשוט דוגמנית קטנה. היא פשוט נהדרת. לגביה אתם ממש ממש לא צריכים לדאוג, אבל לגביכם, לכו לטיפול זוגי. היי, מה קורה חברים? נו, איך הולך השבוע שלכם? נו, חורף התחיל, אה? ירד גשם, קריר? אתה עדיין עם חולצה קטרה, לא יאמן. לי לא קר. אבל אני שמח, כי אני מאוד מאוד אוהב את החורף. אני פחות, אבל זורמת. נו, ואיך היה בבלק פריידיי ובסייבר מנדיי? קניתם הרבה דברים? אני לא מאמינה שאני לא קניתי כלום, אני כנראה מרגישה לא טוב. בתחילה לדאוג. ויש כבר סופגניות, איזה כיף. אני מתה על סופגניות ובכלל אוהבת את חנוכה, נכון? נכון. אבל מתי זה חנוכה? באמת כמה ימים יש לחנוכה? עוד כמה ימים? כן. לא נאמין שזה כבר הגיע. ואנחנו מכינים לכם סרטון לחנוכה, אז... ברור, אז תתכוננו. כן. חברים, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולכתוב לנו בתגובות. אנחנו קוראים את כל התגובות, מתים על התגובות שלכם, והתגובות אחרות יופיעו כאן. וזה האינסטגרם שלנו. והרשומים החדשים הם... מזל טוב! ותמשיכו להירשם לאינסטגרם, אנחנו מעלים לשם כל יום תכנים. טוב, האיכון הכי חשוב שלנו להיום הוא שיש מפגש! יש! המפגש הולך לקרות ביום שלישי הקרוב, הרביעי לדצמבר, בשעה 19:00. זה יוצא בחופש חנוכה, אז תבואו בהמוניכם, הולך להיות כיף חבל על הזמן. זה יהיה בקניון סימון באשדוד. זה פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה באשדוד, אז אנחנו מאוד מתרגשים, ואנחנו מאוד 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 מחכים לראות אתכם שם. אז תכתבו לנו בתגובות שאתם מגיעים. וכל הפרטים של המפגש הם בתיבת המידע. חברים, עכשיו הפעמונים! הפעמון היום הולך לטל רחליס! מזל טוב, טל! תמשיכו ככה חברים, שיהיה לכם אחלה חופש של חנוכה, אוהבים אתכם. ביי!